שלום חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס. אני נמצא פה בעליית גג. עליית גג שמעליה יש רעפים, מתחת יש תקרת רביץ. החלל הזה מתחת לרעפים צובר חום עצום בקיץ, מגיע פה לבין 50 ל-60 מעלות חום, והחום הזה זולג לכיוון הבית במנות גדושות. אז יש חומרים בשוק לבידוד. הנפוץ שכולם מכירים הוא הפולינום, הירייה הכסופה הזאת עם הבועות אוויר שאין לה זמן מדף ארוך. אתם רואים, היא מתפוררת בחום וכבר לא אפקטיבית. ויש דור חדש של חומרים. הדור החדש הוא מבוסס פוליאריתן. בנו את המוצר על מנת שאנשים יוכלו לעשות את זה לבד ולא יזדקקו לבעל מקצוע. הנתונים שלו מדהימים, הן מבחינת הטרמו והן מבחינת הוא טרמו-אקוסטי. אז באקוסטיקה הוא מפיל אקוסטיקה יותר מאשר קיר גבס כפול עם דאבל פלטה ובידוד צפוף בפנים, שקיר כזה מגיע לסביבות 52 מפיל את הדציבלים, זה עובר את ה-60 באקוסטיקה. בטרמו הוא 98% מהחום נשארים בחוץ, וכ2% מצליחים לעבור את החומר הזה. אפשר לחיות עם זה בקלות, ויש סבירות גם שלא תרגישו בכלל את החום במרחב הזה. יש שני דרכים להקציף אותו, אפשר לעשות אותו מגוון על פאנלים מבודדים, אפשר לעשות את זה על כל מיני אני דווקא בעליית גג, כי כאן זה מקור החום. אנחנו נקציף פעם אחת את הרצפה, זה יותר למי שמשתמש בזה בתור מחסן ולא אכפת לו שיהיה כאן חום, רק שלא יעבור לבית. וכמובן ההקצפה האידיאלית להקציף בין הפוגות של העץ את הרעפים באופן ישיר, ואז לחסום מעבר של אוויר, אבק, חום, ואם ההקצפה היא איכותית מספיק, אז אפילו גם מעבר של מים. בואו נעשה את התקרה. אני מרשה לעצמי, אגב, לעבוד בעליית גג הזאת במנות קטנות. אני לא הולך פה לעשות הכל, כי הגג הזה הולך להחלפה. אז הזדמנות טובה בשבילי להדגים לכם את החומר הזה. תכינו כפפות, תכינו מסכה טובה, שפריצרים עם מים. שפריצרים עם מים, כי החומר הזה מגיע לתפוקה האולטימטיבית שלו, ולהתייבשות או לקרישה מהירה יותר, כשיש לו משטח לח. אז אנחנו נרסס מים, נקציף את החומר, ולבסוף ניתן עוד ריסוס אחד למעלה, שיעיץ את כל ההליך ויחזק. תראו מה קורה לפולינום אחרי כמה שנים. אבקה. נתחיל להרכיב גם את העצים. כמובן מי שיש לו יכול לעבוד עם כלי קצת יותר רציני, ואם יש לכם שפריצר גב, אז בכלל. פה אפשר להתחיל להקציף. אתם דבר ראשון בוחשים אותו, מערבבים אותו 20 שניות, 30 שניות לפחות. ויש לנו פה שפריצר. לשפריצר יש שני כיוונים, אנכי ואופקי. אנחנו נעבוד פה על האופקי, אבל כל אחד מה שנוח לו, כמובן שעדיף לעבוד עם האופקי, כי זה פשוט רחב יותר. אז מה שעושים זה פשוט מסובבים את הפייה, מסובבים אותה, רואים שהיא אופקית וסוגרים. תמיד כשאתם מתחילים להבריג, שהפייה תהיה כלפי מטה. זאת אומרת, אתם זזים יחד עם המכל, שלא יברח לכם פתאום איזה שפריץ לכיוון הפנים, כי אתם לחצתם. אז כל הזמן, הפייה כלפי מטה. אתם רואים את האקדח הזה, את הידית, יורדת כלפי מטה ומתחילים לעבוד. שיטת העבודה היא כל הזמן המכל הפוך. המרחק שלנו הוא כ-30 סנטימטר מהמשטח. נורא פשוט, נורא פשוט. כן, אז בהיסח דעת באמת לא שמתי את המסכה. במינונים האלה זה פחות היסטרי, אבל כשאנחנו עושים גג זה כבר מתחיל להציק.
נותן לו עוד קצת לחות וממשיך לעבוד. עכשיו החומר ממשיך עכשיו לעבוד, ממשיך להתנפח ולהיסגר. ראיתם שיש לכם עוד איזה פתח, עוד איזה משהו. אתם יכולים לתת שכבה נוספת אחרי שזה מתייבש. ייבוש 24 שעות. אני מסובב את הבקבוק ולא את הפייה. תכלס אתם גם כן יכולים לעבוד בשתיים, אחד משפריץ מים ואחד מקציף, גם פתרון טוב. אוקיי, אתם רואים את החומר, זה ממש כמה דקות אחרי הקצפה, יש לו עוד עבודה לעשות. לאט לאט הוא יתחיל לסגור, תמיד יהיו כמה גפים כאלה קטנים שלא ייסגרו, כל מיני חורים קטנים, אפשר לחזור אליהם יום למחרת ולהשלים את המשימה. בואו נעבור לשני. גם בעליות גג הייתי משתמש באותה כמות חומר שאני השתמשתי. מדי פעם אתם מתעכבים בלי לשים לב על מקום אחד, אז הוא יתנפח לכם מעט כאילו יותר, כמו פה, כמו במקרה הזה, אין שום דרמה. זה קצף פוליאריטני, ובמיוחד לאנשים שהולכים לגור בעליית גג, והם הולכים לסגור אחר כך עם לוחות גבס, אז זה קלאסי, זה גם לא עובר אף פעם את העובי של הקורות עץ, וגם אם עבר, אז ממש חותכים את זה עם סכין יפנית. זה נהדר. אני מתיז, גם את העץ בצד, אני נותן לו מים. זה המרחק שאתם מתיזים, ואתם זזים, אתם לא נשארים באותו מקום, כי אז פשוט כל החומר יתחיל להצטבר לנו. אנחנו זזים ממש בתנועה. אוקיי, אני עוד לא שם את המסכה, עוד מעט אני אשים אותה, אבל מסכה לאורך כל הדרך. אם אתם רוצים לבודד את עצמכם יותר, שכבה אחת, זה יגיע ל2 סנטימטר, 3. שכבה אחת נותנים לה להתייבש, חצי יום, אפילו יום, ועושים את השכבה השנייה, אם אתם רוצים למקסם אם אתם באזור ממש לא טוב. אז זה מה שעושים. אני שם עליי את המסכה ואני ממשיך להקציף את כל המפתחים. אני נותן גם לעץ, סוגר את הפינות, וגמרנו להקציף. אני לוקח את המרססת העדינה יותר, גם פה נותן שכבה של לחות לחומר שיתחיל לפעול מהר יותר וחזק יותר.
זהו, תודה רבה למי שהגיע עד לשלב הזה בסרטון. אהבתם את הסרטון, תנו לייק. אם אתם חושבים, ואני יודע שיש המון אנשים עם כאלה גגות, אתם חושבים שזה יכול לעזור להם, שתפו את הסרטון הזה איתם. זה הכל. מי שלא יצטרף עוד כמנוי לערוץ, מוזמן לעשות את זה. תודה ולהתראות.